טוב, יאללה, פותחים את המייקאפי ונתיר איזה גרוע. אני לא רוצה להיות חונק, אבל אני כן רוצה להיות חונק. טוב, יאללה, קדיע אתה חופץ. לא. כאילו, להיות חונק או לא להיות חונק. תכתבו לי בתגובות עצות לפתוח דברים, וקדיע אתה חופץ, כן, בלה בלה בלה. עצות לפתוח דברים, או שתגידו אל תהיה חונק, לא יודע. תהיה חונק. קדיע אתה חופץ, אני לא מכיר כאילו, תכף מסליק הגדי, שאני פשוט גרוע בזה. פשוט תכתבו בתגובות, וכאלה, כן, טוב, יאללה. מדהים. יודעים מה? אני לא חונק. יודעים מה? אני לא חונק. אוקיי, סתכלו. עכשיו אני הולך לפתוח מהר. לא, אני לא. נכון, שכחתי. לפתוח מהר, לא לפתוח. לא. מעכשיו אני לא חונק. אני לא יודע. הגדי חופץ. אוקיי, אני... הגדי אני חופץ. כן. עכשיו אני לא חונק. החונקים תמיד יוצאים דברים טובים. ללא חונקים תיקון. תמיד יוצאים דברים טובים. תקלו, אמרתי לכם, אל תחנקו בחיים שלכם, אל תהיו חונק. אדגר. כאילו לא תלדוגע. אל תהיו חונקים בחיים. עוד מדהים. בואנה, איזה פתיחה, עוד מדהים. אוקיי, נגיד לך קרוע. כן. לא חושבת שכאילו מדהים ואגדי זה שני הדברים הכי טובים שיכול לצאת פה. אדיר. אוקיי. אדיר, נחמד. אוקיי, כן. טוב, יש ספייס בונוס 3. אדיר במיוחד, שזה בסדר גם. אחר כך אני אחליף למשתמש השני שלי. כן, דברים נחמדים לגמרי, היה פה טוב. יאללה, משתמש שני. שכחתי, נכון, זה בליגה, כן, זה נחמד, זה סביר. זה לא מעניין אף אחד. סך הכל לרדת בגביעים, משחק מעצבן. ליגת גביעים, טוב. אז בואו למשתמש השני, יאללה, משתמש שני, בואו נראה מה יצא פה. גם פה אני לא חונק, אוקיי? גם פה אני לא אהיה חונק. אני לא הולך להיות חונק. תכתבו בתגובות מה שאתם רוצים, אני לא חונק. זה רק די חונק. די כהן, בקיצור. יצא פה גרוע, כאילו גם אני לא מתאמץ במשתמש לי, זה למה אין פה, כאילו יש פה רק 15 כוכבים ולא 26 כמו במשתמש הקודם, כי זה משתמש שני, אתה לא מתאמץ יותר מדי, כאילו לא יצאו פה דברים טובים מדי, כאילו גם לא אכפת לי מה יצא פה. מדהים, בואו נחמד. סקין, דמות, סקין. וואו, דמות. חשבתי שזה סקין, איזה באסה. אני מתבלבל שלה. חשבתי שזה דמות, זה היה סקין. אוקיי, יצא סקין. אני מתבלבל של החיים. טוב, יש לי 6 בונוס. אני במועדון גרוע, אני צריך לעוף במועדון הזה, באמת שכאילו אני עשיתי פה את הכי טוב. טוב, די חרות, כן, חר יצא פה. נכון, סיום ליגה, וכן, על הבא.